Hey, how are you? Yo, yes, this is my TikTok. You from TikTok? No, I'm from ICK. הוא עושה כאילו אמריקאי, אבל הוא ישראלי. זה לא, זה לא. זה לא, זה לא, לירי, אני אתם חושבים, תקיד. רגע, תקיד, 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 I don't speak your language. Okay. She don't know English, so she thinks you're dialing in the low. Okay, tip the key, I need to go. Tip the key. Okay. So thank you. Thank you for supporting us. No problem, yeah. What's going on there? You know, they bump us, we bump their... הנה, את רואה, הנה, זה נביאות, אמרתי לך, אמרתי לך שזהו. יש הזקן, עודר נדר, יש הזקן, עודר נדר. אמרתי לך שזהו, אני לא מאמין. מהשקל תמיד, מה שקל, יש הזקן. אני לא ירא מהחלון, אבל יואו, איזה סריטה, אני מאשדוד, תראי נודר. תעלה אותנו. יואו, יש הזקן. נודרת נדר. רגע, רגע, מה אני עושה, מה אני עושה? אני לא בממד! אני לא אמרתי לך, אני לא אמרתי לך. רגע, אני מראה לכם את הירוטים. אימאלה! אימאלה! תיזהר, תיזהר. יו, יו, תשמור על עצמך, סבתא שלי גרה ממש בבניין שם, אתה יודע? אמרתי לך שזהו, בבקשה. אני בשוק! תביא לי מה שקל, ואת לא אמרתי. לא, אני אף. אתה יכול להעלות? לא, לא להתאבד, לא להתאבד, לא להתאבד, לא להתאבד. אבל איזה חתיך? הוא שומע אותך. הוא לא, הוא הלך. רק תדעי שאין עוד כמוך שבאמת... וואי, ואיך אני מדברת איתו, איזה פאדיחה, אני לא... אני... קודם כל, גם אם אני רוצה לדבר איתו, אני לא יכולה להכיר, לא תמדי איתו. אמא, אני שוק איזה... איך לדעת? טוב, אין שמלכה, אין שמלכה, אין שמלכה, אין שמלכה. תקשיבי, אני חשבתי, אני תוחה, כי... וזה שרח מלא, אני חושבת שאתה... אני חושבת שאתה... שיזהר, שיהיה ויוכל את הטלפון. תקשיבי, אני חושבת שאתה... שעכשיו הוא יתחיל לשנוא אותנו, כן? נראה לך, את... אני... נשבעת לך, אני זכרתי שזה הוא. אמא... כן, חזק שלי, נכון? חכי, בוא נחכה שהוא יחזור. תקשיב, אתה מה זה נראה ישראלי?